נמצאים במכון ז'בוטינסקי, שידע ימים טובים יותר של קהל. אנחנו אמנם פתוחים אחרי מגבלות הקורונה, והמשמעות היא שבשבועות האחרונים שאנחנו פתוחים, אז מגיעים אלינו טיפים טיפים ובודדים. אבל זכינו הערב שיש לנו לא סתם אורחים, אלא אורחים מכובדים, פרופסור דן מירון ולינה מרקון. ואנחנו באירוע ההשקה המקוון של הספר חמישתם, רומן המופת של זאב ז'בוטינסקי, שיוצא לאור בהמשכים בשנות ה-30, ומתפרסם כספר ברוסית באמצע שנות ה-30, ובהמשך מתרגם לעברית, כשהתרגום הראשון לעברית עוד בחייו של זאב ז'בוטינסקי, אך יוצא לאור רק לאחר פטירתו ב-1947. אנחנו כאן גם את המהדורה הישנה, את המהדורה של 1947, ואת המהדורה החדשה של חמישתם. והמפגש הזה, אירוע השקה המקוון של חמישתם, נועד לאפשר לכם, הצופים, לפגוש את הספר דרך שני אנשים שהביאו ללידתו המחודשת. זו המהדורה המחודשת של חמישתם, פרופסור דן מירון ולינה מרקון. ימי דורי, בנכם אני מבטן, אראה בכם גם זוהר גם רקב. בנכם אני, אוהב בכם כל כתם, כל עשיכם אוהב. בשורות אלו מהשיר כיכר ספרד, פיאצה אספניה, חתם זאב ז'בוטינסקי את הפתיח לרומן המופת חמישתם. חמישתם שנכתב במקור ברוסית ויוצא בעברית, רואה אור במהדורה מחודשת. כשצריך לציין שהשנים שבהם יוצא חמישתם, שנות ה-30, שנים סוערות בהוויה הבינלאומית, בהוויה הציונית, עליית הנאצים לשלטון, מאבקים בתוך התנועה הציונית, המאבקים במנדט הבריטי, וזה הרקע לספר שמהווה גם געגועיו של ז'בוטינסקי לאודסה, אבל הרבה מאוד דברים אחרים. בראשית המפגש אני רוצה להודות למוסד ביאליק, מוסד ביאליק שהיה השותף שלנו לאורך כל הדרך בהוצאת הספר, ובטרם מזמין את יושב ראש מכון ז'בוטינסקי לפתוח, אני רוצה להודות גם לאנשים שמאחורי הקלעים, בראשונה לאמיר הרשקוביץ, מרכז המוזיאון והאירועים שלנו, שמלווה את פרויקט ג'אבו ברשת, שהחל לפני כ-3 חודשים ויצא לדרך בימי הקורונה, וצובר תאוצה משבוע לשבוע. לכל האנשים האחרים שליוו את הספר, שבהמשך אני אזכיר גם את שמותיהם ואודה להם, אבל בראש ובראשונה אני מזמין את יוסי אחימאיר, יושב ראש מכון ז'בוטינסקי, לשאת דברי ברכה. ערב טוב, שומעים אותי? בהחלט. ערב טוב לפרופסור דן מירון, ערב טוב לגברת דינה מרקון, ערב טוב לך גדעון, ערב טוב לכל המאזינים, שותפינו זאב קינן, מנכ"ל מוסד ביאליק. אני חושב שזהו הזום החגיגי ביותר שערך מכון ז'בוטינסקי מאז התחיל עידן הקורונה, כי אנחנו הערב באמצעות הזום, באמצעות הבעיה שאנחנו, מה אנחנו מתמודדים, אנחנו משיקים את הרומן הנפלא של זאב ז'בוטינסקי, חמישתם, ובכך אנחנו בעצם משלימים את הוצאתם של שני הרומנים שלו במהדורות חדשות. הראשון היה כמובן שמשון, שיצא לפני כמה שנים, שותפות עם הוצאת כתר, תרגומו של פיטר קריקצונוב, ועכשיו אנחנו מוציאים כמעט באותו פורמט את הרומן השני שלו, את חמישתם, שפה לא ממש תורגם הרומן, אלא התרגום שלו חודש על ידי המתרגמת המופלאה דינה מרקון, שהוסיפה כמובן גם את ההערות. זה מתוסף למפעל האיגרות של זאב ז'בוטינסקי, יצא בימים אלה הערך ה-15 של איגרות זאב ז'בוטינסקי, באמת מפעל אדיר, ואנחנו מוציאים בקרוב, ממש בימים אלה עומד לצאת לאור הערך ה-9 בסדרת הכתבים האידיאולוגיים של זאב ז'בוטינסקי, ארץ ישראל ג', כמובן שבכל הכרכים האלה מתבלטת אישיותו הרב גונית של זאב ז'בוטינסקי, כמדינאי, כמנהיג, כהוגה, כסופר, וכמובן ז'בוטינסקי האדם
האדם עם האנושיות שלו. כשאתה קורא, גדעון, את הארבע השורות האלה של ימי דורי, אז ממש אי אפשר שלא להתרגש מהנימה הרגשנית הגעגועית לאודסה שלו, לימי דורו, לימים עברו, שבאמת כל מי שעזב את עיר הולדתו, באמת חש את התחושה הזאת, וז'בוטינסקי, האדם הרגיש, חש את זה באופן מיוחד, וכל הרומן הזה הוא בעצם סיפור של געגוע לימים אחרים, לפני 100 שנה, במקום אחר, לעיר אחרת, לאודסה הנפלאה. אנחנו, לי יצא לבקר פעמיים באודסה, וכל פעם שאני מבקר בה, אני חושב, פה היה ז'בוטינסקי, פה הוא טייל, פה הוא פגש את מרוסיה, את שאר האחים, בהחלט סיפור חי ומאוד ריאליסטי. אמרתי, הזכרתי את שמשון, ויש באמת איזשהו קשר עקיף בין שמשון, למרות ששמשון זה סיפור תנכי מזמנים אחרים, מימים אחרים, אבל בשמשון ז'בוטינסקי מדבר על הצוואה, להמליך מלך, לקבץ ברזל וללמוד צחוק. הצחוק הוא בעצם התרבות שאנחנו נושמים אותה וזקוקים לה. ז'בוטינסקי מאוד הבין שבמדינה נורמלית, במדינה מתפתחת, צריכה להיות תרבות מתפתחת רב גונית, שדוחקים, וחמישתם שלו זה באמת הצחוק, התרבות, הנשמה היתרה. ז'בוטינסקי נפטר בגיל 60, ממש השנה מלאו 80 שנה לפטירתו, ועצוב מאוד שאדם כזה הולך לעולמו בגיל כל כך צעיר. אתה חושב על הספרים שהוא לא כתב, על המאמרים שהוא לא פרסם, השירים שהוא לא הוסיף לשירים הנפלאים ולשני הרומנים ולמאמרים המופלאים שלו, באמת אובדן גדול. ואולי דווקא בעידן הקורונה, כשלא יוצאים החוצה ולא אין מופעים ואין לא הולכים לאולמות, אז צריך להתרכז בספר. והספר הזה הוא ממש מומלץ מכל הבחינות, כי הוא ספר שהוא כיפי, ספר שהוא מסעיר את הדמיון, אבל גם מחזיר אותך, מעביר אותך לתקופה אחרת, לימים אחרים, שאולי טוב קצת להתנתק מהוויית יומנו הקשה כאן, בימים אלה, ולשקוע ולחזור אל הימים המופלאים שז'בוטינסקי מתגעגע אליהם, אבל הוא יודע שהוא לאודסה כבר, כשהוא כותב את הספר, לאודסה הוא כבר לא יחזור. אודסה שהוא רואה ברוך, שהוא רואה ביופי, שהוא רואה בחיים, נשמה, בהחלט אודסה שמופיעה בכל תפארתה, שיר הלל לאודסה ושיר הלל למשפחה יהודית ולתקופה שהייתה בעינינה. אני רוצה לברך את פרופסור דן מאון, שהיה המנוע מאחורי ההפקה של התרגום החדש, כמובן להביע את התפעלותי מהמסע שהוא צירף לסוף הספר, עדותו של האח השישי. האח השישי זה כמובן ז'בוטינסקי עצמו, שהוא לא מהחמישתם, אבל הוא כמעט כמו בן משפחה. ואתה, דן, אולי אתה האח השביעי, כי אתה משקיף גם על חמישתם וגם על ז'בוטינסקי עצמו במסע שלך. ותודה לדינה מרקון, המתרגמת נפלאה מהשפה הרוסית, שחייתה את הספר הזה ואהבה אותו, והתוצאה מונחת לפנינו. שוב תודה לכל מי שהיה שותף. דינה, אגב, גם כתבה את ההערות לה. יש הרבה הערות, יש הרבה מושגים שהם לא כל כך מובנים לקורא בזמננו, וטוב שיש הערות בתחתית כל עמוד. זה מקל על הקריאה. הקריאה היא שוטפת, זה ממש ספר כיפי, ז'בוטינסקי במיטבו, במלוא יכולתו הבלטריסטית הספרותית. תודה לכל מי שעסק בהפקת הספר, שותפינו, אני חוזר ואומר, מנכ״ל מוסד ביאליק, זאב קינן, שאני רואה אותו כאן בחלונית, מצד מכון ז'בוטינסקי, צריך לציין את עירית סיוון, שאתה
התערכה ועבדה מול המפיקים של מוסד בביאליק, ואני בטוח שבשעה הקרובה, שהשעה הקרובה תהיה לנו שעה של קורת רוח, כמו שיש לנו קורת רוח מקריאת הספר הזה, שאני קראתי אותו כבר 3 פעמים. אז שיהיה לכולנו ערב טוב ומוצלח, וברוכים תהיו. תודה. תודה לך, יוסי, ולחברי הנהלה על השותפות לאורך הדרך, לך באופן אישי בשותפות גם בהפקת הספר, ואתה עצמך ביקרת באודסה ב-2016, את חנכו את המונומנט על קיר ביתו של זאב ז'בוטינסקי ברחוב ברסקי האחד, מונומנט שלפני כחודשיים נעקר מהקיר, אנחנו עדיין בתקווה שעיריית אודסה תממש את הבטחתה, כדי להציב מחדש את המונומנט שנעקר, או מונומנט אחר, בשנת ה-140 ללידתו של זאב ז'בוטינסקי, שכן השנה ידעה ביורצייט, של 80 שנה לדירתו ו-140 ללידתו, ואנחנו נעבור מכאן הישר לירושלים, אל זאב קנן, אל מנכ"ל מוסד ביאליק, שותפנו המשמעותי בהפקת לידת הספר. מה שלומך, זאב? זאב, אתה איתנו? עד שאתה תעלה, אני רוצה לומר תודה. עכשיו שומעים אותך, זאב. בבקשה, זאב. שומעים עכשיו? כן. טוב, ערב טוב לכם. ז'בוטינסקי מדבר בפתיחת הספר על האביב, האביב האישי של בחרותו, על האביב המדיני, החברתי של אודסה, תחילת המאה ה-20. גם אנחנו נמצאים היום בימים האחרונים של האביב, מבחינת תקופת השנה, ומתוקף המוסד שבראשו אני עומד, אני רוצה לברך את כולנו דווקא בדברים שכתב ביאליק, בשיר ידוע שנקרא קומיצאי. הוא אומר כך, אני לא אקרא לכם את כל השיר, הוא אומר, בשורת אביב לך הבאתי, ושתפוך וחידשוך, והקרינו את עינייך. אלה לא השורות מהגרסה המשרת של יורם נאון, אבל אלה שורות שוות ערך, וביאליק אומר, אור חדש ומחודש שפוך על פני הספר הזה, שאנחנו מחזיקים ביד, אור קורן, אור מקרין, מעיני כל קורא וקוראת של הספר הזה. יעמדו על הברכה כל השותפים ביצירה היהודית הקלאסית הזאת, החל בקלאסיקה התרגומית של לוין וחנניה רייכמן, ועד החידוש הנפלא, הקרי, השוטף, הזורם והקל כל כך של דינה מרקון. אני רוצה להודות לשותפים שלנו בספר המיוחד כל כך הזה, כמובן פרופסור דן מרון שהוסיף את העדות של האח השישי, שאני התלבטתי האם זה ז'בוטינסקי או אם זה דן מרון בעצמו, גדעון מיצ'ניק, מנכ"ל מכון ז'בוטינסקי, אירית סיוון, אמיר הרשקוביץ, שאר צוות המכון, כמובן יוסי אחי מאיר שדיבר לפניי, יושב ראש המכון, וצוות מוסד ביאליק, אורית אלירז ורטיים, הממונה על ההוצאה לאור, אילנה טוקטלי, עורכת הלשון, חגית גאון, שהביאה את הספר לדפוס. אני רוצה לברך אותנו שנמשיך לעבוד יחד, נמשיך למשוך את עגלת הקלאסיקה העברית שכולנו אוהבים, ולהביא את ז'בוטינסקי בכתבי ההגות המדינית, או באיגרות, אל כלל הציבור בישראל. ז'בוטינסקי מסיים את הספר כך. יש להניח שלא נשאר מאודסה ההיא ולא כלום, ואין מה להצטער שלא אשוב לראותה, ובכלל תם הסיפור ונשלם. אז לא תם ולא נשלם, לנו לא רק בספרות, אלא גם בענייני חברה ומדינה. לא תם, לא נשלם, וגם לא נעלם. ערב טוב, ושוב תודה לכל השותפים שלנו. תודה זאב לך ולכל צוות מוסד ביאליק, וזו הזדמנות גם לכם הצופים לבוא וגם לרכוש את הספר, או לרכוש את הספר דרך החנות הווירטואלית שלנו, או של מוסד ביאליק, או בחנויות הספרים, או פשוט להגיע אלינו למכון ז'בוטינסקי, אנחנו פתוחים בהקשר ובמידה, רצוי בעתום מראש. בטרם נעבור לרעיון, אני רוצה להודות אישית גם לעירית סיוון, שהגיזה את כל ההפקה, וסייעה לנו לאורך כל התהליך הלא פשוט שקיבה את לידת הספר, ולהתחיל בציטוט קל מתוך חמישתם,
שאומר כך, החיים הם דבר מטופש, אבל נפלא. הציעו לי לחזור עליהם שנית, אחזור עליהם כמות שהיו, בדיוק נמרץ, על כל העצבונות והנבזויות, אם יהיה אפשר שוב להתחיל באודסה. אז פרופסור דן מירון, תודה לך על כל ההפקה, על כל הסיוע והליווי, מה בעצם הסיפור של חמישתם? האם זה סמי-אוטוביוגרפיה, האם זו טרגדיה, האם זה ביקורת על היהודות המתפללת, או שזה משהו אחר מעבר לגעגועים לאודסה? חמישתם זה רומן קרי ומקסים של סופר שהיה גם איש פוליטי, הוגה דעות, ואיש של סגנון מדויק ושקוף, שהוא לכאורה סיפור של געגועים לעיר מולדת, לא לכאורה, באמת, של עיר מולדת שלגמרי השתנתה, כי הסיפור נכתב בשנות ה-30, אודסה בשנות ה-30 הייתה בלב תקופת משפטי מוסקבה, בלב התקופה הסטלינית ברוסיה, אבל זה גם סיפור של אדם שמסתכל בשנות ה-30 על העולם שמסביבו, לרבות רוסיה הסובייטית, ופלסטינה, ארץ ישראל, שהולכת להיות מדינה יהודית, וחושב איך העולם נראה ואיך הוא צריך להיראות. וכשהוא חושב איך הוא צריך להיראות, הוא מעלה לנגד עיניו את אודסה, עיר מולדתו. והוא לא מסתיר שום פגם. הרב אומר, כל רכב. והוא מתאר משפחה, תאר לך מנהיג ציוני, המנהיג הציוני העקבי נגיד הקיצוני ביותר, מתאר משפחה מתבוללת. משפחה שאף אחד מבניה, הוא לא נותן לצד הציונות, וכל אחד הולך לאיזשהו מקום אחר, והוא מתאר אותה באהבה, והוא מתאר אותה בחוסר רחמים, זאת אהבה ללא סנטימנטליות, וכל אחד מבניה גומר את סיפורו בצורה טרגית. הסיפור כמו טרגדיה ימנית, עד מחציתו הוא נראה נחמד, מצחיק, וממחציתו זה אסון אחרי אסון, שבר אחרי שבר, הכל מתמוטט, והכל בכל זאת נשאר במסגרת הסגנון הזה, העליז, המצחיק לעתים קרובות, השנון מאוד, הבהיר מאוד, שזה היה סגנונו של ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי שואל את עצמו עם החברה בשנות ה-20-30, שהולכת לקראת טוטליטריות. הוא מסתכל על אירופה, הוא מסתכל על גרמניה, הוא מסתכל על איטליה, מולדתו הרוחנית במובן מסוים. הוא מסתכל על רוסיה, ורואה לאן הדברים הולכים, ואומר, האם העולם הלא צודק והמבולבל, העולם שכאילו עבד עליו הכלח, של הדקדנס, של הירידה של המעמד הבורגני והפיכתו למשהו שלפעמים הוא גובל בקשע, כמו שהוא מספר על גיבורו סריוזה. האם הוא לא צריך לשמור על משהו ממנו, לא צריך להישאר משהו מן העליזות הזאת ומן הפתיחות הזאת, וההכרעה של ז'בוטינסקי כאדם וכמנהיג היא שמשהו צריך להישאר. לכן ז'בוטינסקי הוא המנהיג הציוני הליברלי המובהק, זה שלא רוצה הכתבות, שלא רוצה דברים פסוקים וגמורים, אלא רוצה משחק שיהיה בתוך העולם הציוני, שהוא עולם שטובע קורבנות בלי הרף, והוא היה מוכן לקורבנות האלה, ותלמידיו קיבלו על עצמם את הנכונות הזאת, והלכו והיו קורבנות, שגם הקורבן יהיה, יבין, יזכור את מורשת הצחוק, לא רק הברזל והמלך, אלא גם הצחוק. כי בלי זה, בלי החירות הזאת, בלי חירות הבחירה, כל אדם מלך, הוא אמר, ניתן טעם החיים. החיים נעשים במשהו אפור, כבד, מייגע, נכון, יש כורח, צריך יש לו את כל חמשת הממים, מה צריך לעשות כדי שאדם יוכל ויהיה לו מורה ויהיה לו מרפא ויהיה לו קורת גג מעל עצמו וכו'. אבל נוסף לזה צריך גם את היכולת הזאת לשחק. ובלעדיה אפשר לעתים קרובות לשבור את העצמות.
במשחק הזה. אבל בלעדיה הוא, המציאות היא קודרת מדי, ואליה, הוא מתגעגע ברומן הזה. אני רוצה לומר משהו כללי יותר. ז'בוטינסקי, המטרה הגדולה שלו מראשית דרכו הייתה להיות סופר. אבל הוא נעשה פוליטיקאי, כנראה לא במקרה. הוא הלך להיות לעולם הפוליטי ולעולם הפוליטי הציוני, ושיקע בו את כל כוחו ואת כל זמנו. בכל זאת הוא הספיק לעשות שניים, שלושה דברים שנשארו כיסודות קבע בספרות, ולא רק בספרות העברית, גם העברית, למרות שהוא כתב רוסית. הוא שינה את הצליל של השירה העברית, בתרגומה, בתרגומי פו, ובתרגומי דנטה שלו, העברית שאנחנו רגילים היום אצליה, העברית של אלתרמן ושלונסקי, נוצרה על ידיו בקרח התרגומים הקטן שלו שהוא פרסם בשנת 1923, בין לבין, בין זה שהוא היה בהנהלה הציונית של התנועה הציונית והיותר, משם, בגלל המחלוקת שלו עם ויצמן, לכך שהוא יסד את ביתר, ואחרי זה את התנועה הרמזיריסטית. הוא הספיק לשבת בכלא באקו, ולציין שם, זה הישג שלא יסולא בפז. כל מי שהעברית הומה באוזניו, אמר לי פעם שמעון פינקל, השחקן, כשאני רוצה לשמוע את העברית הכי נכונה, אני הולך חזרה לתרגום העורב. של ז'בוטינסקי או בתרגום הנברי, ואני שומע את העברית. שמעון פינקל שפגש את ז'בוטינסקי כשהוא הדריך את שחקני התיאטרון העברי בדיוק, בברלין, בשנות ה-20, 1923 כבר. אני רוצה ברשותך לקחת את האמירה שלי הסמי-אוטוביוגרפי, ואני רוצה לשאול עד כמה ז'בוטינסקי יש בחמישתם, כלומר, איכן משתקף ז'בוטינסקי בדמויות מחמישתם? הוא משתקף? בדמות של המספר. המספר הוא גיבור חשוב מאוד בסיפור שמצניע את עצמו, שעומד מן הצד כאילו. הוא מספר על חמישה הבנים, על הבנות והבנים של משפחת מילגרויים, שאגב פירושה רימון, זה כאילו רימון מלא גרגירים, שכל אחד הולך לגורלו, אבל הוא גם לא יש גורל. והגורל שלו הוא שהוא מאוהב בבת המשפחה וברוסיה, אבל אמא שלו הודיעה לו מהערב הראשון שהיא ראתה אותו בתיאטרון, שהוא לא מתאים כסופר, כעיתונאי, כאיש לא יציב, לא סוחר, לא עורך דין, לא משהו כזה, שלא ינסה בכלל אליה דבר. היא מיועדת למרות כל זה שהיא אין סטודנט ברחוב דריבס, שלא נשק אותה פעם, והיא לא תתפתן עם מישהו בכך כמור, אלא עם מישהו יציב או מסודר, רוקח, עם סדר חיים משל עצמו. וז'בוטינסקי מספר את הסיפור של איך הוא אהב והיה עד לאהבה, ונשאר בצד, והיה הכומר המבדל, והיה זה שבאוזניו דיברו, שבאוזניו סיפרו, כל אחד סיפר את סיפורו, סריוז'ה, מרקו, אפילו ויטקה או ויקטור, שעמד להשתמד, בא אליו כדי להסביר ולהצדיק את ההשתמדות שלו. הוא נמצא בכל מקום, אבל הוא מי שלא מימש את עצמו עד הסוף. זה בא לביטוי גם במשפט מסוים, הקטע שלא מימש את עצמו. ההתייחסות אל אותו עיתונאי, אותו אחד שכאילו לא עושה דבר. כן, כן, שהוא כאילו אדם שעומד על הרגל, הרגל אחת, הוא לא מספיק רציני בשביל משפחת מילגרויים כדי להיות, לעבוד בתור בין מחזרים הרוסיה. הוא יכול משהו קל לקרות ביניהם, אבל לא יותר מזה. והוא ציוני, והוא מספר על הציונות שלו, והוא בין אלה שמארגנים את ההגנה העצמית של יהודי אודסה, והוא מביא לתוך זה גם את מרוסיה ואחרים. אבל הוא האח השישי, הוא לא ממש אחד מחמשת האחים, והוא שומר על העמדה הזאת בשלמות ספרותית, בעקביות, בכך שהוא לא פולש לתוך החלל שאותו הוא יוצר, והוא רומז על זה, וזה דינה מרקון
לא רק ברענון הנפלא של התרגום שהיא עשתה, אלא גם בהערות שהיא הוסיפה, מראה לנו. והפגישה הראשונה של הגיבור המספר, עם, כנראה, ז'בוטינסקי האוטוביוגרפי, עם מרוסיה אהובתו ועם אימא שלה, עם התיאטרון, מציגים שם דרמה היסטורית של מוריס מטרלינג, מונה ולנה, דרמה מתקופת הרנסנס, שבה יש מצור על העיר, והגנרל שצח, או צבנלה, דורש רק דרישה אחת כדי להסיר את המצור, שיביאו אליו את האישה שהוא אהב כל חייו, והיא אישה נשואה, והיא באה והיא יושבת והוא לא נוגע בה. מרוסיה אומרת במסדרון לסטודנטים שמתקולים שם, אידיוט כזה, הוא ישב שם כל הלילה, גולם, בולץ, ולא נגע בה. אבל זה הסיפור של מספר הסיפור, שהוא יושב בלנג'רון, שהוא יושב בביתה של מרוסיה, והוא לא נוגע בה, הוא רק שומע את הסיפור שלה, והוא פרצבל, הוא הגיבור ההיסטורי שנמנע. זה הזמן גם לעבור לתרגום, כי בסופו של דבר אנחנו משווים בין המהדורה שיצאה בעברית ב-1947, וראיתי פה, אני לא יודעת כמה מסלמה תוכל להראות, הבאים פה את האיור של אותה תמונה בתיאטרון, שהיה לנו שיח, כולל איתך, האם להכליל חלק מהאיורים, או לא, בסופו של דבר החלטנו בעמדה פשרה של להכליל חלק מהאיורים, כי בסוף אני סברנו שהם נותנים לספר את המקסם ואת המרקם. מה בין התרגום של 1947 לתרגום של גינה מקום ב-2020, ראשית מפיך ואחר כך ניתן לך הקלה, אני ביקשתי מדינה, התרגום שנעשה בשעתו בשנות ה-30 היה מצוין בשעתו, אבל אי אפשר להביא אותו בימינו, הוא דורש רענון. הרענון ניכר לא דווקא באיזו מהפכה גדולה, ביקשתי ממנו אפילו לשמור על הפטינה של התרגום הישן, אבל בשינוי קטן ועוד שינוי ועוד שינוי שהופך את הבלבול והופך את התיאור למשהו קרי בין זמננו, שלא יהיה כתוב שם מושג כמו כתבי העת האבים, שכל רוסי מכיר אותו, מפני שזה סוג מסוים של התבטאות ספרותית שהייתה במאה ה-19 ומאה ה-20, אלא כתבי עת עבי כרס, שהקורא העברי יבין במה מדובר, ושלא יאמר שם גבירות מתורזנות, אלא גבירות של חסידות האופנה. וכן הלאה וכן הלאה, כל מיני שינויים קטנים שמצטרפים בסופו של דבר לשמירה על איזה גוף שהיה יפה מאוד, אבל להזרמה שלו, להחייאה שלו. ואני מציע שדינה מרקון תדבר בעצמה. את מתרגמת כבר 25 שנה, גם עד כה מאמרים ומכתבים של ז'בוטינסקי, אבל זה בעצם הספר, הרומן הראשון שאת מתרגמת. יש לך מסע כבד, יש מולך את המהדורה הזו מ-1947, שמחזיקה למעלה ב-70 שנה של י"ה יבין, חנניה רייכמן, וזה אתגר לא פשוט למתרגמת גם אם היא ותיקה. קודם כל, אני רגילה להתמודד עם אתגרים לא פשוטים, ואני חושבת שלקחתי ליד ספר של דוסטויבסקי וטולסטוי, וככה זה תמיד איזו רעדה, ומחדש איזה חשש, אני לא אתמודד עם זה, אני לא אצליח. פה היה גם, בחידוש התרגום, זה היה מעשה גם חדש בשבילי. זאת אומרת, מעולם לא התנסיתי במשהו כזה. ואז בשיחה שלנו הטלפונית, אתה אמרת לי באמת לשמור על הפטינה של השפה הישנה, אתם למעשה לא נפגשתם, אבל גילינו היום שאת היית תלמידה של דן, לא נגלה מתי, אבל לפני איזה שנה, שנתיים ככה, שנקרא זה מפגש ייחוד מחודש, אבל את ז'בוטינסקי פגשת קודם, ואת יודעת לדייק לנו פחות או יותר מתי פגשת ז'בוטינסקי ואיך המפגש הראשון שלך עם ז'בוטינסקי? פגשתי בחוויה, קודם כל הבאתי, זה ספר בהוצאת ספריית עלייה שהיא עשתה, זה היה מפעל שם פוגשת כעולה חדשה, כי נערה ב-13, נערה קצת יותר מתבגרת בארץ, שעולה לארץ. פגשתי יותר מאוחר, אבל זה
זה פשוט ספר, זאת אומרת, זה ספר שיצא בשנות ה-90. אני פגשתי אותו, אני חושבת, קודם, אני כבר לא זוכרת, לא משנה את הרושם, כי אז בלעתי ספרים ו... וזהו, זה ספר בהוצאת ספריית עלייה, שבאמת הם היו מפעל בפני עצמו, לצערים יסגרו, הם הוציאו הרבה ספרים ליהדות, ספרים... בהקשר הזה, משפט או שניים על ז'בוטינסקי בשבילך כשאת מתחילה, כי בסוף, ענק, אבל מה הוא בשבילך כשאת מתחילה לתרגם? פוליטיקאי, מדינאי, אני אגיד, מדינאי, לא פוליטיקאי. כלומר, את לא מכירה את האמת הספרותי שלו. כן, אני חושבת שמדינאים פסו היום מהעולם, אז זה באמת היה מדינאי. שפעם אדם אירופאי, השכלה אירופאית, דובר... וחמש, שבע שפות, אני לא יודעת, שיקרתי את זה מהבית, אני בן סבתא שלי למדה בלוזן, אז הייתה בין אותם סטודנטים שהוא מתאר בחמישתן. הסביר, אווירה מהבית. כן, צורה. אז מה האתגר המרכזי, דינה, כשאת מתחילה לתרגם את הספר, יש לה את ההנחיות של הרב והמורה, מה האתגר המרכזי בעצם כשמתחילים מלאכה כזאת? באמת אני פשוט הרגשתי שאני הולכת בין הטיפות. זאת אומרת, יש פה קושי, אני הרגשתי את היופי, את החינניות של התרגום הישן. וגם, מה לעשות, יש להם יתרון עליי לפחות, כן? כלומר, אנשים שלמדו מקורות, למדו בתי מדרש, למדו כל העברית העשירה הזאת. שאני תמיד מקנה ביופייה, אבל היה צריך לקרוא את הספר לקורא הנוכחי, כי היופי הזה, הארכאי למחיצה, בכל זאת הוא גם מחיצה. ואז הייתי צריכה ככה לפתוח את המחיצה קצת, להשאיר קצת את הפרגות, אבל... אתה רוצה לתת לנו דוגמה? למשל... אני יכול לציין רק שברעיון מרתק שהיה לקובי מידן, מידן סוכן תרבות, קובי מידן פרגן גם בקטע ששודר, שהוא באמצע הספר והוא מורתק, אבל בקטע שלא שודר הוא פרגן לתרגום. גם אנחנו מאוד מאוד מוכרים את התרגום. אני חושב שהציגה תוצאה נפלאה של הליכה בין היופי של התרגום הישן לקורא של ימינו. זה דבר קשה מאוד, זה אולי יותר קשה מאשר לתרגם מחדש. לקחת ו... אני הרגשתי שזה היה לי יותר קשה בשביל לתרגם, וגם הרגשתי שזה דורש על סוג של קשר, זאת אומרת, אבל קשר כפול, גם למקור וגם לתרגום הישן, ולעשות איזושהי... אין לנו דוגמאות לשוני, יותר נלך ככה להעמיק ככה... אז למשל, דמות אחת שם, שאחד האחים מרקו, שהוא נוהה אחרי כל מיני פנות רוחוניות ומשתנה וככה, ומכונה בספרם של, בתרגום של הישן של חנניה רייכמן ויהושע של ידין, הוא מכונה חושמו של הקדוש ברוך הוא. חושמו של הקדוש ברוך הוא המודלבל בחסד עליון. שוב, זה מאוד יפה, אבל אני מאוד בספק אם... זה קורה ב-2020, בכלל יודעים מה זה חושם. אז פשוט פישטתי את זה והפכתי את זה לשוטה של קדוש ברוך הוא, חסר הבינה. במקום המבולבל בחסד עליון, שזה גם... איזשהו יופי נגרם מזה, כי מבולבל בחסד עליון זה באמת יפהפה בעיניי. עכשיו, למה הפכתי את זה לשוטה של קדוש ברוך הוא? כי גם הזכרתי בכל השוטים ברומנים הרוסיים, שיש שם מין שוטים קדושים כאלה שמתנבאים בכל מיני... זה ממש מושג. אצל הרוסים, ואז איכשהו מזרחתי. עוד, למשל דוגמה, שזה היה תרגום מילולי מדי. זאת אומרת, אני מביאה משפט של התרגום הישן, בכל אשר דיבר ועשה התנוצץ תמיד המלח המצחיק, ללא הרגיז שבטבע הדברים, המידות והמצבים. המלח, זאת אומרת, זה נשמע קצת מסתורי פה, מה זה המלח הזה? עשיתי את זה? אז הפכתי את זה בכל אשר אמר ועשה,
התנצצה בראש ובראשונה תמצית הדברים, המנהגים והמצבים. מצחיקה, אך ללא עוקץ מרושע, כי לזה בעצם הכוונה. זאת אומרת, המלך ברוסית פה זה אידיומה. והם תרגמו את זה כראשונה. משהו כמו כלל. בדיוק, בדיוק. אז היו לי גם קשיים עם השפה אודסאית, כי שפה אודסאית זה בעצם לא רוסית, זה ערבוביה של... זה חצי אוקראינית, חצי רוסית, ועם כל מיני ביטויים מיידיש ועוד מיידיש. הטקסט המקורי אני מבין שהיה הרבה סלנג אודסאי, שרק סיבר את הרוסית. בדיוק, בדיוק, וזה לא עובר... אפילו ניגולי פה ש... הוא עידן אותה, אני לא חושבת שהוא ממש היו שם ניגולי פה, הוא מדבר בעקיפין. למשל שיש איזו שיחה בין סירודר למלאך, לאחד המלאך, לא, דיין. ואז הוא מספר שהוא השתמש בניגולי פה, אבל לא מפרש. עכשיו, אבל באמת, השפה הוגסאית הולכת לאיבוד גם בתרגום הישן וגם בתרגום שלי, כי פשוט היא לא ניתנת לתרגום. זה משהו, זאת אומרת, של אחד המצבים שמתרגם פשוט מרגיש מתוסכל. אבל בכל זאת, בפזמונים יש עבירה של סלנג מקומי, שנשמרה איכשהו בעברית. כן, אני גם חשתי, כלומר, את הכלילות הזאת, חנניה רייכמן בתרגום הפזמונים הצליח להעביר בצורה יוצאת מן הכלל. באמת, אבל גם שם קצת שיפצתי לפעמים, כי טוב, למשל, היה מקרה כזה, היה פזמון, שוב, זה צריך להסביר שמין פזמונים שאחד הגיבורים סירוזה, הוא מחבר על כל בעלי הבית, וכך הלאה. אז על אחד מהם נאמר, בתרגום הישן, איש רוח הילאית והסטניס מנוער, אך ירבב שמות שופן ושופנהאור. עכשיו, לתדהמתי, אני פתאום רואה שברוסית זה בכלל לא שופן ושופנהאור, אלא שפילהגן ובטהובן. ומה עושים עם זה? אז אני פשוט קצת שיניתי את הפזמון. כתבתי איש רוח מעודן והסטניס מנוער, אבל בלבי שמות שפילהגן ובטהובן, ולמען הביטחון, גם נתתי הערה מי היה שפילהגן, כי אני חושבת שבגלל זה הם שינו את השמות. זאת אומרת, שלא הצטרכו להעמיס, ואני באמת הרגשתי שאני נאלצת לתת הרבה הערות. טוב. כי הספר... כולם לטובה. הספר זה לא שמות בלי סוף. היה לך איזה קושי חזק או קושי שלא הצלחת לפתור באיזשהו שלב בהתמודדות עם התרגום, זה משהו שהיה בלתי קשיר, בלתי ניתן לגישור. כל המילים האודסאיות, זאת אומרת, אני פשוט בסופו של דבר נהגתי כמו קודמיי, ונגיד, הייתה שם מילה שכרגעים. באותה שיחה עם הדייג, אז הדייג שואל את סירון ממש לא מוכן. ואז הוא אומר לו, במילה שסקנדי בוברם. עכשיו, התחלתי לבדוק באינטרנט, בכל המקומות האפשריים, ועד שמצאתי שזה איזושהי מילה אלומה בניב הדרומי של רוסיה, שאף אחד לא יודע בדיוק את המקורות האטימולוגיים שלה, אבל משמעה, הכל נפלא, הכל טוב וככה. אז נאלצתי להשאיר את זה כמו שזה. זאת אומרת, מאוד התלבטתי מה עושים כל המילים והביטויים האלה, ושארתי אותם. טוב, כנראה שהצלח. אני רוצה לקרוא קטע מהספר, וכל אחד מאיתנו גם יקרא את הקטע שהוא בחר, ואני בוחר קטע מתוך הפתיחה של זאב ז'בוטינסקי. תחילתו של הסיפור הזה מחיי אודסה של פעם, נוצר בעצם ראשיתה של המאה שלנו. שנותיה הראשונות של המאה נקראו אז בפינו אביב, במובן של התעוררות ציבורית ומדינית, ולבני דורי היה זה גם אביב אישי, תקופת האלומים האמיתית של גיל ה-20. שני האביבים וגם דמות בירתו העליזה של הים השחור בימים ההם, שעצי שיטה צמחו על חופה התלול, השתזרו בזיכרוני עם קורותיה של משפחה אחת, וחמישה ילדים, רוסיה, מרקו, ליקה, סריוזה וטוריק. כמה מהפרקטותיהם התרחשו לנגד עיניי. את השאר אספר מפי השמועה, או הבדל לפי הניחוש, אם יהיה צורך בכך. דם, זאב ז'בוטינסקי
כמכלול של סופר, משורר, מתרגל, עיתונאי, מדינאי, איש רוח, הוגה, ועוד הרבה מאוד דברים אחרים, מהו זאב ז'בוטינסקי בשבילך, ואני שמעתי ממך את המילה קוסם, אבל תן לנו את ה... קוסם. ז'בוטינסקי הוא התלמיד והיורש האמיתי של ניטשה בתרבות שלנו, שאמר רק דבר קל, רק דבר שתופס כאילו בקלות, יש בו האמת. ז'בוטינסקי לא סבל כובד מדומה, בשום דבר, בשום פינה שהוא פנה אליה. אתה צריך להסתכל על שני הרומנים שלו, תראה כמה הם קצרים. הרומנים האלה נכתבו בתקופה שנכתבו רומני ענק. אם כתבו על משפחה, סאגה משפחתית, כתבו רומן בחמישה כרכים, כמו בית טיבור, כמו הרומן של פורסייט, של גולסוורת'י. הוא כותב על משפחה בספר בין 250 עמודים, והוא אומר באיזשהו מקום, הוא קורא את הספרות הצרפתית של שנות ה-20, שהיא ספרות מופנמת, פרוסט, שמתארת במונולוגים פנימיים ארוכים מאוד, מה מרגישים, מה חושבים, איך נרדמים, איך קמים. אז זה צ'כוב ארוך מדי, גרוע, והוא לא אוהב את זה. הוא כותב אפילו בצורה שגם כשאין חידוש במעשה, כשגם אין פעולה, תהיה איזו התפתחות חדשה בלשון, בצורה, במשחק של המילים, כדי שתהיה תנועה בלתי פוסקת. הוא האיש שנע כל הזמן, שלא רוצה לעמוד במקום. ככה זה גם בשמשון. אפשר היה לכתוב רומן מקראי אדיר, הוא חקר מה שידע ארכיאולוגיה בתקופה ההיא, והכניס את זה לתוך הספר, אבל בסך הכל הוא מחפש סיפור שינוע על ציר. עד לנקודה מסוימת הוא מתפתח, הוא זוכל, אחר כך פתאום הוא מתהפך, ואז הוא נעשה גורלי, טרגי, אנשים, דברים קורים, דברים שאי אפשר לשנות אותם, וככה הסיפור מגיע למיצויו ולסיכומו. זה רומן, כשאמרתי שהיו לו הישגים, הוא הספיק להשיג הישגים ספרותיים, אמרתי בעברית, על התיאומים שלו, אבל זה לא פירק בעברית. הוא כתב את האנטי-רומן של המודרניזם הצרפתי, האנגלי, הרוסי של התקופה, שהוא ארוך, שהוא פנימי, שהוא מונולוגי, שהוא נפשי. במקום זה הוא כתב רומן כמו שכתבו את דקאמרון, כמו שכתבו את אלף לילה ולילה, עם עלילות, עם התפתחויות, עם שינויים. וזה ביטא גם את האופי הפוליטי שלו, זה ביטא גם הציונות שלו, היא ציונות של תנועה, של הוא קרא לעצמו אלטלנה, הוא חשב שאלטלנה זה לא נדנדה כמו שזה באמת, אלא מנוף. והוא חושב וכותב בצורה של מנופאי, של אגורן, שיודע להזיז דברים במהירות ממקום למקום, ולהביא אותנו אל מחוז חפצו. האלטלנה שאנחנו... ציינו 72 שנה להתרחשות שלה של פרשת האלטלנה. היה שנקראה שם חילולי הסיפור שלנו. אכן, בבית אמין בנחלת יצחק, והתאריך 22 ביום יבוא בשבוע הבא. ברשותך, אנא קרא את הקטע שאתה בחרת לקרוא לנו מתוך 50. אני בחרתי קטע שאהוב עליי במיוחד, שבו הוא מפסיק לספר את הסיפור ואומר שהוא מאפיין מקום, במקרה זה זה פונטן, זאת אומרת, זה מקום נופש, בסביבת אודסה שיש בו מים מינרליים, ולכן המשפחות ההגונות שיש להם נכסים, שואבות שם בקיץ, שותות את המים, זה היה מנהג אירופי של התקופה, והוא אומר, אני אקרא שורות אחדות, את המקום צריך לאפיין לא רק בשמש שבירח שלו, אלא גם באכילת זרעוני החמניות. ואם יאמרו לו שזה סמל של המוניות, אז הוא יאמר, לא נכון. כל מיני אנשים נכבדים מאוד, כמו נשים חסידות אופנה, או מנהלי בנקים, קציני ז'נדרמריה, מנויים של כתבי נתבי קרס, כולן, מנערות מעליהן את כבלי הציביליזציה, לוקחות ביד שמאל סקיק נייר משומן, דולות מתוכו בשתי אצבעות יד ימין, את נשיקת החמה הכלואה ונרתיק המפוספס האפרפר, ומיד הייתה השיחה המעודנת, נהפכת מפרוזה, עירונית, לא מסודרת, לא ברורה,
לדירור קצוב ומותאם, משובץ באתנחתות רבות, בצורת הפסקות, בתרגום הישן היה כתוב לפליטת הקליפות, ודינת שינתה את זה ליריקה הקליפות, כמו שהיינו אומרים בזמננו. הקטע הזה הוא הימנון לחמניות, לא במקומו כאילו, כמו שזורסינקית כותב פרק שאומר לקורא, אל תקרא אותו. כשאני קורא תיאורי טבע, אני פוסח עליהם. אם יש אצל קוסטרוי תיאור ארוך מאוד, אני לא קורא, אני הולך הלאה מחפש את העלילה. ולכן אומר, למה אני לא עושה לך את הקורא את השירות הזה? אני אשים את זה בפרק אחד, ואתה קורא, תפסח על הפרק, ותלך הלאה, תקרא את הסיפור מהמשכו. כתב פרק יפהפה של תיאור החוף, של הים השחור באודסה ובסביבתה, ובעצם הוא הכרחי, אם אתה רוצה להבין את מה שקורה אחר כך, בפרק קלאג'רון, בפרק שבו הקבוצה הקטנה של האחים ושל הידידים שלהם נמצאים שתים בים, ורוסיה משחקת במים ובאש. וזה השמלים האלה של המים והאש עוברים לאורך כל הסיפור. היא חסרת כאילו זהירות, ולכן היא בסופו של דבר תיקווה באש, הרי היא נשרפת, בעוד שהמובה הרוסי שלקח אותה ברצינות, נטבע במים, כלומר התאבד באונייה בלב ים, הוא ימאי, ולא יחזור. סיפור של טרגדיות. הסופר גלילה רון פדר עמית מחכה לנו כדי להצטרף לשידור, אבל בטרם נעבור אלייך, גלילה, סיפרת לי שבקריאה מאוחרת של התרגום, עלו לך חרטות או הבנת את הדברים אחרת, איך זה קורה? כלומר, ספרי לנו על הראייה שלך בדיעבד. לא, לא חרטות, okay. אבל ראיתי הגבלות, למשל, פתאום ראיתי כל מיני דברים, למשל, מה שאתה עכשיו סיפרת על עצמת על הקטע הזה, כלומר... שאכילת הזרוני החמניות, כן. פתאום חשבתי על רומן אחר שתזכרתי, 12 כיסאות של איליה אילף ויבגני פטרוב, גם הם בנים לעיר אודסה, זה היה רומן מאוד מאוד פופולרי, ספר כיס בזמנו, וגם שנים רבות אחר כך, והם גם כותבים כל מיני הימנונים לכל מיני דברים כדי לכל יומיומיים. אבל יש אצלם הימנון לשטח העזרה, שזה היה כינוי רשמי לתחנת רכבת. וזה כל הספר, וגם לספר הזה שורה הרוח הכלילה של אודסה. ואז נזכרתי, וזה היה פשוט... ושנית, אני פשוט שוב נשבתי בקסמה של אודסה, זאת אומרת מהתיאורים של הנפלאים של ז'בוטינסקי. וגם פשוט גיליתי אותו לעצמי, גם כמי ש... זאת אומרת, באמת ידעתי שהוא כותב נפלא, אבל יש לו לפעמים אפיונים של דמויות, פשוט חריפים מהם כמוהם. תמיד חתוכים ברור, כן. הוא לא מפזר את זה על פני עמודים רבים. הוא מנצל כל רגע בסיפור כדי להתקדם, כדי לשנות, או כדי להצחיק, שזה חשוב מאוד לפני עצמו. וזה הקסם של הכתיבה הזאת. אני רוצה לשתף אתכם שלפחות מבחינתי יש כאן אנרגיות מאוד מאוד טובות. מרגע שנכנסתם, וההסתכלות שלי עליך דן גם, ממרום גיחה, 85, למרות שזה עדיין צעיר, סיפרתי לך, אבל האנרגיות הן אנרגיות שהן אנרגיות של יצירה. ואני רוצה את היצירה הזאת גם להחזיר לאודסה של אז ולנסות לראות ממשקים מאודסה של אז לתל אביב של היום. אני רוצה לקרוא קטע קצר, קטע על אודסה מתוך הספר. עד היום, עם צומת עיניי, אוכל להחיות לנגדי את הכיכר הגדולה, זכר לאדריכלות נאצלת של אומנים, בעד לערפל המטשטש את הפרטים ממדינות הים בשליש הראשון של המאה ה-19, ועדות לעידונו השקט של הטעם הנושן בכל אותו הדור החלוצי של רישליה, דריבס, ארנוצוב, שכוננו בו בוני העיר הראשונים, מדרגות הכניסה, סוחרים, מומחי סחורה, בעלי שמות, משפחה איטלקים ויוונים. ובהמשך גם נקרין כמה תמונות מאודסה, אבל אתה התייחסת לאודסה והשווית בינה לבין תל אביב קטנה,
ולאחרונה גם השווית בין תל אביב של היום לאודסה של ז'בוטינסקי. אז כמה, תל אביב הקטנה, כל מי שבא לאודסה רואה שכשהם בנו, הם בנו על פי הדוגמה של אודסה. בית הכנסת שהיה הגדול, לפני שקלקלו לגמרי את, את הארכיטקטורה שלו על ידי כל מיני תוספות, היה ממש בית כנסת יבנה שבאודסה. הפנייה של רחוב אלנבי אל הים עם הקזינו, שהיה ונהרס, זה הייתה הירידה אל הים במדרגות הידועות, מדרגות פוטיונקי של, של אודסה, והקזינו שהיה באודסה. בתי הקפה היו על הפנקוני, כמו בתי הקפה האלה שבאודסה. הציונים שבאו לכאן ולא הלכו לירושלים, או לגליל, או לקיבוצים, רצו להקים איזה מין עיר, היא הייתה עדיין הירונת קטנה על החוף, שתהיה בה אנרגיה של אודסה. מישהו אמר לי פעם שהם עשו את הקבר, את בית הקברות, קרוב מאוד לחוף הים, ברחוב טרומבלדור, כדי שהגלים, המיית הגלים, תביא להם מאודסה, שהיא לא כל כך רחוקה, את הזיכרונות של המקום. אבל עכשיו אנחנו מדברים על תל אביב המודרנית של ימינו, שהיא עיר, העיר הכרח הגדול בישראל, והיא לא כל כך שונה מאותה אודסה שז'בוטינסקי הרב, היא רב תרבותית, וז'בוטינסקי מדבר על כך, שרב התרבותיות של האודסה גרמה לכך שאנשים התייחסו לעצמם קצת ביחסיות, קצת בהומור, לא לקחו את עצמם ברצינות לגמרי, מפני שהם ידעו שאלה שמסתכלים עליהם מבחוץ, השבט האחר, היוונים, האיטלקים, האוקראינים, כל אחד רואה את הצד השני בעיניים שונות. ולמעלה מזה, זו עיר שיש בה אותה מידה של דקדנטיות, שז'בוטינסקי החליט שהיא צריכה להישאר. זה לא מקרה שתל אביב היא העיר המשוחררת ביותר, שאומרים עליה שהיא בירת העולם של הלהט"בים, המקום הנוח להם ביותר. לא יודע כמה, אם זה מדויק או לא, אבל זה משהו ב-DNA של העיר, שהוא קרה מיסודה בשנת 1909, ועד היום, והוא מאוד קרוב לרוחו של ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי הריץ כמובן את ירושלים, ואת הסמלים, גם הדתיים, גם הלאומיים, הכבירים שלה, אבל הוא לא כתב אף סיפור, אף רומן על ירושלים. אין, ותחפש ביצירתו, כמו שתחפש ביצירת אלתרמן, לא תמצא. אתה מוצא את תל אביב, אתה מוצא כל מיני מקומות בעולם. עיר שלם. עיר שלם, נכון, נכון. אגב, אנחנו עשינו, אנחנו מנסים להתחקות אחר עקבותיו של ז'בוטינסקי בתל אביב. הוא ביקר כאן מספר פעמים, הוא שהה כאן תקופות קצרות, ויוסי קיסטר, חוקר המכון, התחיל לחקור את הנקודות שבהן ביקר ז'בוטינסקי. יש שם בירושלים. בהחלט, לא, בהחלט. לגבי ז'בוטינסקי בירושלים, ברור שהוא התגורר שם, יש דירה בכל מקום בתל אביב, זה קצת סיפור קצת מורכב. ובכל מקרה, מאז 1929, יותר נכון לאחר אספת העם האחרונה שהוא עורך כאן בתל אביב, הבריטים לא מאפשרים לו לחזור כאן לארץ. יש עוד הרבה מה לומר על ז'בוטינסקי ועל חמישתם, אבל ברשותכם, אנחנו נפנה לסופרת גלילה רון פדר עמית, הנמצאת בביתה בירושלים, ידידת המכון, שיחד איתה ציינו כאן את יציאתו לאור של ספרה האחרון, ובספר דברי המכון, לפני שאתה חתמת את דבריך, גלילה, הייתה בעצם האחרונה שביקרה במכון לפני ימי הקורונה. גלילה, מה שלומך? כן, ערב טוב. שומעים אותי? שומעים בהחלט. כן, אוקיי, אז קודם כל גילוי נאות, אני חייבת לומר שאחרי שקראתי את המאמר המופלא של פרופסור דן ברון בסוף הספר חמישתם, הרגשתי שאין לי הרבה מה להגיד. זאת אומרת, הייתה לי תחושה שהכל כבר נאמר ואין מה להוסיף, ורק הדבר היחיד שצריך לעשות אחרי שקוראים את המאמר הזה, זה לקרוא את הספר עוד פעם ולראות אותו מהזווית המופלאה של אחרי קריאת המאמר. ולכן בחרתי ללכת לכיוון אחר לגמרי,
ולהכניס לשיח על חמישתם את כל הנושא של הנשים בחייו של ז'בוטינסקי. ובתור מי שכתבה את סיפור חייו, ואני אומרת במיוחד את המילים סיפור חייו ולא ביוגרפיה, כי אני לא כתבתי מחקר מלומד ביוגרפי, אלא ניסיתי להיות הוא, להיכנס לתוכו ולבנות סיפור מחייו, שיהיה קרי ויזרום כמו סיפור. אז כשאני ניגשת לספר חמישתם, אני מנסה לראות את הדברים כאילו אני הוא, ואני יוצאת מתוך הנחה שכרגע יש לי רעיון בראש, זאת אומרת לי, לז'בוטינסקי, יש לי רעיון בראש, זה סיפור על משפחה יהודית באודסה בראשית המאה ה-20, ואני, כלומר ז'בוטינסקי, רואה את הדמויות האלה, הן מאוד חיות אצלי, ואני גם שומע את הקולות שלהם, לכל אחד יש קול אחר ונימה אחרת, וכסופר יש לי חיבה גדולה אליהם, למרות שאני כבר יודע מראש שהסיפור יוביל לגורל מר. ואז אני שואלת את עצמי, למה ז'בוטינסקי לא כתב את הסיפור הזה, את הרומן הזה, בגוף שלישי, כמו שאגנון כתב אתמול שלשום, כמו שרבים היו בוחרים לכתוב, הוא היה יכול לספר על מרוסיה, על מרקו, על סיריוז'ה, על כל השאר בדרך הזאת, ונראה לי שזה היה זורם היטב, אבל מאבד המון מהעוצמה הז'בוטינסקאית שלי, כיוון שאני לא חוקרת ספרות, לפעמים קשה להגדיר אותה. יש כמובן דרך שנייה שבתור ז'בוטינסקי הייתי שוקלת, והייתי אומרת, אולי בכלל לספר את הסיפור הזה בגוף ראשון של אחד האחים, או אולי של האימא, וככה להעביר את הדברים. אבל ז'בוטינסקי בוחר בדרך אחרת, והוא מכניס לסיפור דמות של מספר עד, שפרופסור דן ברון קרא לו אח השישי, ו... הדמות הזאת היא מאוד מסקרנת אותי, כי מבחינה מסוימת, כל מה שעובר אלינו, עובר דרך המסננת של הדמות הזאת. מבחינה אחרת, מאוד מפתה לחשוב שזה ז'בוטינסקי עצמו או בן דמותו, וכשאני אבל מתעמקת בכל מה שאני יודעת עליו, מהספר שכתבתי באור ובהדר, אז אני אומרת לעצמי, תבדקי היטב האם זה באמת בין דמותו של ז'בוטינסקי או לא. עכשיו, יש קטעים נורא חזקים בספר הזה, שאני חושבת שהגאונות של הכנסת הדמות המספר היא פשוט מדהימה, כי אני כקוראת, הרבה פעמים אני סולדת ממרוסיה, אני מאוד מתרגזת על זה שהוא נמשך אליה, ואני נוצר אצלי, זה הוא יוצר אצלי את הצורך הזה, לצעוק עליו, תגיד אתה עיוור, אתה לא רואה איזה מין טיפוסיה המרוסיה הזאת, וכאן אני גם חובה את מרוסיה דרך מרוסיה, וגם אני חובה את מרוסיה דרך הכעס שלי על דמות המספר, ונוצרים אצלי רגשות מאוד מורכבים. ואני שואלת את עצמי שוב ושוב ושוב, מי זה המספר הזה? עכשיו אני, בעקבות המאמר, על האח השישי, אני באמת נכנסתי, קצת התעמקתי מתי יצא הרומן לאור, למדתי גם ממה שאני יודעת, הרי אני כתבתי ציפור חייו, שהספר יצא לאור בשנת 1936, אני עושה חשבון, זה אחרי רצח ארלוזרוב, זה אחרי עליית היטלר לשלטון, זה בימים שבהם ז'בוטינסקי עסוק בענייני התנועה שלו, דן מרון כתב על זה, אין לי הרבה מה להוסיף,
וברור שאין הקבלה בין דמות המספר לבין הדמות של של ז'בוטינסקי באותו זמן. אבל קל הרבה יותר להיסחף ולהניח שדמות המספר היא דמותו של ז'בוטינסקי הצעיר, וכאן אני חוזרת לעניין של הנשים, כי אני מגיעה למסקנה שזה לא יכול להיות ז'בוטינסקי הצעיר, וזה לא יכול להיות ז'בוטינסקי הצעיר בגלל שאני מכירה את היחס שלו לנשים. והיחס שלו לנשים לא דומה ליחס של דמות המספר למרוסיה, וגם לא לאחותה, וגם לא לאימא. אז אני חושבת ככה, ב-1901 ז'בוטינסקי מגיע לביקור באודסה. הוא מגיע לביקור באודסה, ומגלה שיש לו שם של סופר, ואז הוא מקבל הצעה לכתוב טור קבוע בעיתון, והוא מחליט להישאר באודסה, ונראה לי שזה בערך התקופה שהדמות המספר צריכה להתאים לה. לז'בוטינסקי באמת היה צד באישיות שלו של בליין, הוא אהב לרקוד, הוא אהב לבלות, הוא אהב ללכת לתיאטרון, הוא מדבר על זה שכשהוא היה רוקד עם נשים, הוא היה דורך להם על הרגליים, הוא היה צוחק על עצמו, אבל זה רק מעט ממה שהוא היה בתקופה הזאת. וכאן אני שואלת את עצמי את השאלה, האם הרוסיה היא דמות האישה שאליה ז'בוטינסקי האמיתי בגיל הזה, בגיל הצעיר הזה, הוא נמשך. אז ז'בוטינסקי הריץ נשים, אנחנו יודעים את זה, אני לא מחדשת. הנשים המרכזיות בחיים שלו היו אמו ואחותו, אחר כך גם יואנה, תכף אני אגע גם בה, והוא העריץ את שתיהן. עכשיו, על מה הוא העריץ אותן? הוא העריץ אותן לא על זה שהן מתפנקות ומפתות, הוא העריץ אותן על היכולת שלהן להתמודד עם חיים קשים. אמו נותרה אלמנה כשהוא היה בן 7, ולא היה להם כסף, את הכל הם הוציאו על הטיפול באביו, והיא פתחה חנות והתעקשה לשלוח אותו ואת אחותו ללימודים, וז'בוטינסקי ממש העריץ אותה. יש סיפורים יפהפיים מילדותו המוקדמת, איך הוא דאג לה ואיך הוא רצה לחסוך מעצמו כדי שהיא יהיה לה הרבה יותר קל לגדל אותו. אחותו, שגם אותה הוא העריץ, היא פתחה חנות, פתחה בית ספר ולבנות, והיא התחילה ללמד. שתי האנשים האלה שליוו אותו היו ממש דמויות מופת בשבילו. אחר כך נכנסה יואנה, שהוא הכיר אותה כשהייתה בת 10, והוא היה אז בן 15, הייתה בת 11, הוא היה בן 15, והיא ליוותה אותו לאורך כל השנים האלה. זאת אומרת, הוא היה מיודד עם האח שלה, אומרים שבני המשפחה קשורים איכשהו לספר חמישתם, אבל הוא... אני לא אכנס לזה, אבל... אבל ז'בוטינסקי שומר איתה על קשר, אחר כך היא נסעה איתו, הוא כל הזמן היה איתה בקשר ידידות, והיא אולי הרבה יותר מקשר ידידות ככל שהתבגרה, והיא לא דומה ולא מזכירה כהוא זה את מרוסיה, היא גם לא מזכירה את ליקה, כי היא לא מהפכנית, והיא לא נהנתנית, והיא לא פתיינית, והיא מה שהיא רוצה לעשות בחיים זה להיות אגרונומית, והיא נחושה ללמוד, והיא נערה צעירה ואישה צעירה מאוד מאוד רצינית וראויה להערכה. ואז אני שואלת את עצמי, יתקנו אותי החכמים והמומחים ממני, אם כך, מי הוא העיתונאי הצעיר שמספר את הסיפור הזה? לדעתי, כמו שאני הבנתי, ז'בוטינסקי אומר שהדמויות של המשפחה הן לא דמויות אמיתיות, אלא הן אוסף מכל מיני דמויות אחרות. ואני חושבת שגם הדמות של העיתונאי היא אוסף מכל מיני דמויות של עיתונאים שהסתובבו באודסה,
כאשר חלק קטן זה גם ממנו עצמו. ובעיתונאי הזה מעט מאוד תכונות הם של ז'בוטינסקי. לכן אני חושבת שזו דמות בדויה כמו הדבויות האחרות, והיא גם כן חלק מהשטחיות והנהנתנות של אודסה באותם ימים, והדמות הזאת מספקת לז'בוטינסקי את ההזדמנות לשחזר את הימים האלה, שכמו שהוא אומר, הם ערבוביה של זוהר ורקב. ובדיוק כמו שיש לו ביקורת צמויה על השטחיות של בני המשפחה, משפחת מילגרום, אני חושבת שיש לו גם ביקורת צמויה על השטחיות של העיתונאי הזה, שייתכן שהוא אפשרות שלו, וייתכן שהוא גם לא. תודה רבה. גלילה יקרה, רב תודות לך, גם על הדברים הנפלאים הללו, וגם על השותפות לאורך הדרך. אני רוצה להזכיר לכולנו, שגלילה רון פדר הוציאה את הספר באור ובסתר על זאב ז'בוטינסקי לבני נוער, בימים אלו עומד לצאת ספר נוסף על זאב ז'בוטינסקי לתלמידי כיתות א' עד ג', והקשר איתך הוא קשר שאנחנו רואים בו חלק מהשותפות עם השדירים של ז'בוטינסקי ברחבי העולם, והמון המון תודה לך על כל העשייה והשותפות לאורך הדרך וגם על ההופעה כאן. כשנמצאים איתנו בשידור נציגים של ארגון נתיב באוקראינה, גם בקייב וגם באודסה, וזה השלב לבוא ולומר שבעוד מספר דקות אנחנו נעביר את השידור אליכם, אנחנו נאפשר לכם, המאזינים, הצופים, לבוא ולשאול שאלות, שראשית אני רוצה לתת משפט סיום לך דינה ולך דן, ככה משפט או פסקת סיום ככה שמתכללת את חמישתם עבורך. חשבתי על הקשר של ז'בוטינסקי לאודסה, וקראתי במאמר של דמיטרי ז'בוטינסקי, ושם הוא מבחין בין מולדת למחורה. זאת אומרת, הוא טוען שאודסה הייתה מחורה של ז'בוטינסקי. ארץ ישראל מולדת, מה ההבדל? מולדת זה משהו לוגי, זאת אומרת, אידיאולוגיה, כמה שאתה, זה באמת, האידיאולוג, זה אהבה אחרת, זאת אומרת, אהבתו לאודסה היא הייתה, זה תבנית לא מולדתו, ואין מה לעשות עם זה, ואני יכולה מאוד להבין את זה, כמי שבאמת, נולדה בארץ אחת, וגדלה בארץ אחרת, אז זה איזושהי נקודה שאני מאוד מזדהה. היו באמת כמה מולדות, מולדות ארץ ישראל, המולדת שאליה צריך להגיע ולחתור להקים מדינה, הייתה את מולדתו הרוחנית איטליה, והייתה את ארץ הולדתו, את אודסה, שאנחנו ברקע רואים את רצף של תמונות ואיורים מאודסה ומחמישתם. אני קורא עוד קטע קצר על אודסה, אפנה את ראשך לאחור, ותראה את המועדון האנגלי, ועלה משם, מתוך אותה אהבה אל השמאלית של התיאטרון העירוני, כל אלו נבנו בזמנים שונים, אך כולם רוחה נוכריה, הלטינית וההלנית של העיר הקרויה בשם לא מובן, שכאילו הושאל מהגדה על מלכות מופלאה, קדם לשמש וממערב לירח. כאן ממש ליד בית המידות של החוג הספרותי, היה תחילתו של אחד המורדות אל תאום הנמל, בימים שקטים עלה משם ריח של זפת. אחת התמונות שמאחורי, גם התמונה של המדרגות, שמובילה לנמל, שבחרנו להשאיר את האיורים, ואני עצמי יצא לי לבקר באודסה לפני כחצי שנה, עיר מקסימה ועיר יפה. משפט הסיום שלך, דן מירון, לפני שנעבור למאזינים, ואתם נערכים לשאלות כמובן. אני רוצה לדבר על משהו אחר לגמרי, על המזל של הספר הזה. הרי נאמר שלכל דבר יש מזל, אפילו לספר תורה שבאחד. המדוארי, העברית הראשונה של חמישתם, מופיע בזמן חסר מזל. 47, בין מלחמת העולם לשואה למלחמת העצמאות. משהו שם במעבר הזה לא היה בו מקום רב, בשביל הקסם הזה המשוחרר והצוהל של הרומן הטרגי הזה חמישתם. עכשיו מופיע הרומן מחדש, יחד עם הקורונה. וחשבתי על עצמי, אין הספר, אין מזל, משהו חוזר על עצמו זימון של הספר והזמן, ואני רוצה לחשוב, ובזה לסיים, שזה לא כך.
שדווקא המציאות הזאת, שמאפשרת לאנשים להסתכל, לקרוא, לרגע להשוות את מרוצת היום-יום, תחזיר אותם לספר הנפלא הזה, מן הספרים היפים ביותר שיהודי כתב בתקופה המודרנית. אתה דייקת את התחושה, כי הספר באמת מגיע אלינו ממש בראשית משבר הקורונה, שחוסר הוודאות אל תוך תהליך שאתה לא יודע כמה יחלוף, אנחנו 3 חודשים אחרי, אז אנחנו יודעים יותר ממה שידענו לפני 3 חודשים, ועדיין בחוסר הוודאות אל המציאות המשבשת הזו של הקורונה. ובכל זאת אנחנו יושבים כאן עם השידור ההיסטורי, כפי שאמר יוסי אחימאיר, באולפן מכון ז'בוטינסקי, יחד איתכם, ואני רוצה להודות לכם בחום, לכאן פרופסור דן מאון, לך דינה מרקון, גם על ההוכחות כאן איתנו באירוע, וגם על העשייה הנפלאה והמשותפת בהפקה של הספר, בלמדה של הספר. וזו הזדמנות לבוא ולהודות גם לאנשים נוספים שסייעו לנו לאורך הדרך, בטרם המאזינים, אני מקווה, הצופים, ישאלו שאלות. אולגה גחמן מארכיון מכון ז'בוטינסקי, שבזכותה אנחנו רואים את התמונות שמוקרנות מאחוריי. ומשה שטרית, הסמנכ"ל לשעבר של מכון ז'בוטינסקי, שיחד איתו יצאנו לדרך הארוכה הזו. אמיר, אם יש שאלות מהצופים? הוא נפתח את זה לצופים לשאול. אם יש שאלות? אני אשאל שאלה אחת, אולי אחת הצופים הצופות יתעוררו. פוליטיקה של ישראל 2020? שורדה? אין מושג. קשה לקשר בין הפוליטיקה של הימין בימינו לחמשתם. אבל בכל זאת, כמו שאמרתי, חמשתם הוא בעד פוליטיקה ליברלית. הוא בעד פתיחות. ואם נשמע משהו מזה בצביון הפוליטי של מדינת ישראל, הרי למורשת ז'בוטינסקי יש חלק בזה. והמורשת של ז'בוטינסקי, שאנחנו מנסים כאן במכון ז'בוטינסקי, יחד עם אנשי מורשת אחרים להרים, נמצאת בשנת הדאבל יורצייט של ז'בוטינסקי, 80 לפטירתו ו-140 ללידתו. אנחנו בשאיפה ובתאומים גם עם גורמים באודסה כדי לערך לקראת פיקוד באודסה, גם יחד עם ארגון נתיב. האם יש שאלות, אמיר? האם יש שאלות צופים? מי שרוצה לשאול. אז אולי לא שאלה, רק שמי פליקס, ואני ראש אזור מטעם נתיב, ראש אזור אוקראינה וראש אזור של מולדובה, וגם איתנו, כמו שאתה אמרת, איתנו נמצאת גם אילונה, שזה היא השליחה שלנו באודסה, אני כרגע בעצמי מדבר מקייב, וחייב להגיד לכם שאודסה היא נפלאה, זאת אומרת, היא נפלאה לא רק הייתה אז, היא נפלאה גם כיום, ואנחנו יחד עם שגרירות ישראל כאן פועלים ויחד עם עיריית אודסה אנחנו שואפים שבאמת יוצב הפסל הזה שנגנב יוצב חזרה ואני מקווה מאוד שזה יקרה כבר השנה בכל זאת יש לנו מועדים מיוחדים השנה לכבודו של ז'בוטינסקי אנחנו גם מתכוונים לעשות סדרה של אירועים באוקטובר בעקבות 140 שנה להולדתו ובקיצור, באמת, בשם ראש נתיב, גברת נטה בריסקין פלג, ובשם סגנית ראש נתיב, גברת יוליה דור, רוצה לברך אתכם על האירוע הזה, אני חושב שאני אישית מאוד, לי זה היה מאוד מעניין, מאוד השכלתי, ובאמת, אנחנו כנתיב נמשיך ללוות אתכם, כמו שלווינו אתכם בשנים האחרונות, גם באודסה, גם בריגה, גם במוסקבה. אז כל הכבוד, תודה רבה לכם. למרות המרחק, אני מקבל את החיבוק מאוקראינה, מקייב, וגם לך וגם לאילונה, תודה, ואנחנו באמת מקווים שנצליח גם בשנת הקורונה לקיים אירוע לציון הולדתו של ז'בוטינסקי באודסה. אני חייב לציין שהשותפות עם נתיב היא שותפות ארוכת שנים, ובאותו אירוע ב-2016, השותפות עם נתיב והשגרירות הייתה חלק מהמהלכים, גם להציב את הפסל ליד ביתו של ז'בוטינסקי, וגם אירוע גדול עם תערוכה גדולה שהופקה וסדרת אירועים שהופקו בשיתוף פעולה עם ארגון נתיב באודסה. ואנחנו בימים אלו עובדים בשיתוף עם אלכס מרשון ומשה ושותפים אחרים בנתיב על סדרת הרצאות שאני מקווה מאוד תצא לדרך ותגיע אליכם ממרחקי הגלובוס. אז תודה וישר כוח. גם בימי הקורונה. תודה רבה. יש שאלות נוספות או הערות נוספות? שאלה פה נועה נבו,
היכן נמצאים אותם סיפורים על אמו של ז'בוטינסקי באלו כתבים? אני במקרה יודע שרוב הסיפורים נמצאים האמת בספר של גלילה. נמצא סיפור, סיפור חייו של ז'בוטינסקי נמצא בספר של גלילה, ברור הסתר, והוא כתוב כמובן... אני יכול להעיד, וזו זמנו לו להגיד תודה לשתי בנות השירות שלנו, לאוסנת ולנועה, שכשנתתי להם את הספר הזה לפני זמן קצר, הם פשוט הוקסמו מהספר וקראו ובנו אותו בשקיקה, כי גלילה הצליחה בדרכה מיוחדת לספר את סיפורו של ז'בוטינסקי בדרך מונגשת לבני נועה, באמת ספר מרתק ומומלץ, באור ובסתר, ואנחנו באור ובסתר קראנו גם לפרויקט של הרצאות לתלמידים שיוצא אל בתי הספר בימים שאינם ימי קורונה. אבל אני נשכח, קודם כל שז'בוטינסקי עצמו כתב את, את סיפור חייו. נכון. וזהו חלק מקסים מכתבה. ודאי, שהספר הזה עושה את זה אחרת לגמרי, ומראה אותנו את הנושא אחרת לגמרי, אבל נקודת המוצא זה הסיפור של האוטוביוגרפיה של ז'בוטינסקי עצמו, וכן, אבל נזכור שנכתבו ביוגרפיות רחבות מאוד על ז'בוטינסקי, מפורטות, מתועדות, מבוססות על מחקר היסטורי של קאץ ושל שכמן, וזה מסתדר לידע שאנחנו... הוא מתרבה והולך. אכן, וכששואלים מי בארץ קורא ספרים, האם הנוער קורא ספרים, אז א', גם הנוער קורא ספרים, ואם הנוער לא קורא ספרים, אז אנחנו מנסים להבין ז'בוטינסקי בדרכים יצירתיות, כמו למשל סדרת סרטונים קצרים, שעד היום הפקנו ארבעה, ובימים אלו אנחנו עובדים על הסדרה החמישית, הצגות, שירים וכו'. האם יש שאלות נוספות, מצופים, צופות נוספים? יש לנו עוד שאלה מנוע נבו. נוע, את רוצה לעלות לדבר בעצמך? כן, אני אשמח. אז קודם כל, תודה רבה, כי באמת היה מאוד מאוד מעניין, ובאופן כללי, לי באופן אישי יוצא ככה לעקוב, ומדי פעם לראות את האירועים שהמכון עושה, ובאמת תענוג ככה לראות את הפעילות המבורכת. שאלה בנוגע לנושא ככה, הכנס או ההרצאה, השיחה הזאת, אני לא הצטרפתי מלכתחילה, אני מודע, לכן... כפה שאני לא חוזרת על משהו, אבל האם לרומן חמישתם הייתה השפעה נניח גם על האוכלוסייה הלא יהודית? כן, למשל, אם נתמקד רק בציבור באודסה. בציבור באודסה בעיקר. למשל. אני מאוד מסופק בזה. הרומן הופיע בפריז בשנת 1936 ברוסית. קראו את זה הציונים הרוסיים, ואולי המושבה הרוסית הגולה בפריז, אבל עד כמה זה הגיע את תושבי אודסה, שבתוך רוסיה שהייתה אז לגמרי נתונה, במשטר שלא אפשר שום שקיפות, אני מסופר. אני רוצה רק לציין שכשאתה מספר שהרומן יצא בפריז, הרי מתפרסם בהמשכים, סוגיית השחר, כפי ששימשון גם מופיע בהמשכים, הדבר נובע בין השאר ממצבו הכלכלי של זה, ז'בוטינסקי, שמבחינתו הפרסום של הרומן בהמשכים הייתה שיטה פרנסה בטוחה לאורך תקופה. וצריך פה לציין שזאב ז'בוטינסקי לאורך חייו חווה הרבה מאוד חוויות מאוד לא פשוטות, גם בתחום הכלכלי וגם בתחום המשפחתי, בחשבון שהוא עשה בתוך 33 שנות נישואיו ליואנה והבאותו לארי, רק כשלוש שנים מתוך אותו מכלול של 33 שנה, הוא היה יחד עם יואנה, יחד עם ארי, ככה שיש כאן גם איזושהי מציאות טראגית, ובעיקר שנת חייו האחרונה. ואת שנת חייו האחרונה אני רוצה לציין בהקשר הזה, שממש בתקופה האחרונה, גם כן בימי הקורונה, יצאו לאור שני ספרים, האחד חמישתם, והשני, כרך האגרות ה-15 של זאב ז'בוטינסקי, שמתייחס לאגרות משנת חייו האחרונה, 1940, שנה מאוד קשה, מתסכלת ומייסרת של זאב ז'בוטינסקי, גם מבחינה בריאותית, אבל הרבה יותר מבחינת המאבק שלו מאז פרוץ מלחמת העולם השנייה, לנסות ולשכנע את הבריטים ואחרים, להקים כוח צבאי עברי לוחם, ובניגוד להצלחתו, אחר איסורים, במלחמת העולם השנייה, בחייו זה לא קרה, ורק ב-1944 הבריטים הסכימו להקים את הבגד היהודי. אז יצא לאור הכרך ה-15 והאחרון של מפעל האגרות שנמשך למעלה מ-25 שנה, זו הזדמנות לבוא ולהודות לדוקטור משה הלוי ורעייתו על העשייה שלהם לאורך שנים ובטח בכרך הזה. האם יש לנו שאלות נוספות או שנחתום ונסיים? שאלה, אפשר לשאול?
בוודאי. אפשר לשאול. עודד מודריק. עודד מודריק. עודד, שלום וברכה. יושב ראש ועדת הביקורת של המכון. לכבוד עולם. תודה. אני שואל, מבלי שקראתי לבושתי את הספר, עכשיו אני כבר אקרא אותו, כי פשוט עוררתם את הסקרנות שלי, אבל אני רוצה לשאול כך, לכאורה ז'בוטינסקי מחויב בכל נימי נפשו לרעיון של התחייה הלאומית, והוא מין חייל כזה שבכל רמח ושסה פועל בעניין הזה, גם בתקופה הזו שהספר נכתב. מין מחויבות לנדר, כפי שהוא כותב בשיר שלו. ואז נשאלת השאלה, איך הסיפור הזה משתלב בתוך העניין הזה? מה זה? איזה ביטוי אנושי של אדם שלא יכול לעסוק כל הזמן רק ברעיון שלו, זה הרי לא מתאים לנביא מהסוג הזה, או שאפשר בכל זאת לשלב את הכתיבה המיוחדת הזו ברעיון הכללי של, בתפיסה הז'בוטינסקאית הכללית, או ברעיון הכללי שהוא מחויב. לדעתי, קודם כל, זה מייצג את המורכבות של ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי לא היה דמות מאבן אחת. הוא היה איש מורכב, והוא עצמו תאר את המורכבות הזאת. אותה שאלה אפשר לשאול בנוגע לשמשון, לכאורה גיבור ישראל, אדם שלוחם את מלחמותיו. יחד עם זה הוא משתתף במשתפים של הפלישתים, ומקיים יחסים נלהבים עם נשים פלישתיות. הוא קורא לעצמו שופט וליצן. ז'בוטינסקי עצמו היה מאוד מאוד מודע לכפילות הזאת שבאישיותו שלו, והיא ניכרת גם בספר. אבל מעבר לזה, אפשר לראות את השייכות של הספר לפוליטיקה של ז'בוטינסקי, שהייתה לא רק פוליטיקה של לוחם לאומי לעצמאות, למדינה יהודית עצמאית, זה היה בראש ובראשונה. אבל זה היה גם לוחם ליברל, למען חברה פתוחה. הוא כתב בשנות ה-30, ממש יחד עם הספר הזה, את המאמרים של התיאוריה הכלכלית שלו. והתיאוריה הכלכלית שלו מבוססת כל כולה על דחף המשחק. זו תיאוריה כלכלית ליברלית קיצונית. כך שגם עניין הפוליטיות והדמות הפוליטית של ז'בוטינסקי היא רבת גוונים, וצריך לראות את המכלול. והספר הזה מייצג קצת חשוב מאוד בתוך אותו מכלול. טוב, לדבר אחד אני מסכים, שכל שופט הוא קצת ליצן. טוב, זה אתה אומר מניסיון אישי, עודד. כן, נכון. אוקיי, אז תודה לך, עודד, על ההשתתפות. האם יש עוד צופה שרוצים לומר דבר? אני קיבלתי עכשיו דש מאודסה, מיעקב ניימרק, מבית הכנסת של חב"ד. יעקב, אתה רוצה לומר משהו ככה בקולך? הנה, שלום גדעון היקר, הנה מאחור נמצא הבית של ז'בוטינסקי, זה השלט שדיברנו עליו. הנה, אנחנו עוד לא רואים אותך, כבר נשים אותך שיראו אותך. כבר יראו אותי. הנה, גדעון, הנה עכשיו. עכשיו רואים אותך. זה פה מה ש... קודם כל, שלום גדעון היקר, אנחנו היית פה ותכננתם ותכננו, ואתה יודע, אמן שטראכט ונגוטלאכט, כמו שאומרים. הקדוש ברוך הוא מתכנן את התכנונים. אז קודם כל, ישר כוח גדעון, אני פה נמצא, אני הייתי פשוט בפעילות בבית כנסת, לא הספקתי להקשיב לתחילת ההרצאה, אבל עברתי שתי רחובות, הנה זה הבית שלו פה, שהיינו בשלט שאמרתי לך שהורידו, הנה פה מאחורה, אנחנו נראה את, אתה רואה מאחורה את השאריות של השלט, פה בצד שמאל, אתה רואה הפרויקט של הבנייה שדיברנו עליו בזמנו, שהחריבו את כל הבניינים ליד, ואת הבניין הזה השאירו, בניין ישן, הבניין שלו, ואז ככה, אנחנו פה באודסה, נשמח תמיד לפגוש אתכם, ולחיות מחדש ולקבל את ההשראה של המייסדים, ושנמשיך עם הדרך שלהם, ושאפשר גם לשפר תמיד, וגדעון, אנחנו תמיד לשירותך, ותמיד לטובת החברים הנפלאים האלה. אני רק אספר לכם, באודסה עכשיו, העיר, המדינה קצת התחילה לחזור, היה סגר כמעט מוחלט, עכשיו כבר התחילו להשתחרר קצת. אני לא יודע כמה חולים מאומתים יש, אולי
עושים פחות בדיקות כמו בישראל, אבל נזהרים מאוד. הבית כנסת שלנו גם עושים אותו בשטח פתוח, כמובן מקפידים על הרב וולף, שהיית גם אצלנו איתו פה, הקפדנו מאוד, המקפידים עדיין מקפידים על מסכות וכפפות וכולו, אבל מאחרי פסח עד שבועות היה פה באמת כמו בארץ סגור הכל, שם מתחיל קצת להשתחרר, אז נקווה שנוכל לעשות את האירוע שתכננו, שתכננתם, ונשמח תמיד לעזור. יעקב יקר, תודה לך, דרישת שלום חמה לרב אברהם וולף, לכל קהילה בבית הכנסת, ואתה הוספת לנו אלמנט של סיור בשטח, תוך כדי האירוע כאן מתל אביב, במכון ז'בוטינסקי, סיור ברחוב עברסקי האחד בתל אביב, יישר כוח, ולוואי שניפגש. מוסיף לנו פה, מוסיף לנו פה גרשון סתיו, מוסיף לנו, אחת הדמויות המרתקות בספר היא דמותו של סריוז'ה, באמצעותו נחשפנו גם לשובבות הפיוטית של ז'בוטינסקי, כפי שבא לידי ביטוי בספר, בשיר לבריק, ובה, לבריק, ובה תמוז, שהולחן הידי גיל על דמה. אז זה הערה של גרשון. תודה לגרשון סתיו, שגם הוא הוציא ספר בשיתוף המכון ואחרים במהלך השנה האחרונה. אני רוצה רק לציין, הוזכר שוב הפסל ליד הבית בו נולד ז'בוטינסקי, תודה רבה לשגריר יואל לביא, שגריר ישראל באוקראינה, שעושה מאמצים מול עיריית אודסה כדי לבוא ולקדם את הצבת הפסל מחדש. אני לא יודע איך היה לכם, אבל אנחנו חווינו פה חוויה מאוד משמעותית, גם תחת ההשפעה של חמישתן, גם תחת הכישורים של ז'בוטינסקי, גם תחת החוויה של השידור ההיסטורי מאולפן ז'בוטינסקי. רב תודות לכם, פרופסור דן מרון, תודה לך, דנה מרקון, תודה לך, אמיר הרשקוביץ, ולכל צוות המוזיאון שתרח בסייע, ואתה מוזמן, אמיר, גם לבוא ולהזמין את הצופים להמשך של ההרצאות בשבוע הבא. אז אנחנו מודים לכם על שהייתם איתנו, ומקווה שתמשיכו להיות איתנו. אני שר וקורא לכם גם לרכוש את הספר חמישתם, גם את אגרות וגם את הספרים האחרים במכון ז'בוטינסקי, ולבקר אצלנו באתר ובמכון, גם בימי קורונה ובארכיון. תודה רבה לכולם. ובשבוע הבא, בשבוע הבא, אנחנו מתחילים סדרת הרצאות על ראשי הציונות, הרצאות שונות על כל הקשת הפוליטית הציונית. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, זה מתחיל ביום שני בשעה 6:30, כל יום שני, עד אמצע אוגוסט. אז תצטרפו אלינו, תעקבו אחרי פרסומים בעמוד, ותראו שיש לנו עוד הרבה דברים להציע. שיהיה ערב טוב לכולם, ותודה שהצטרפתם אלינו. הרבה בריאות, ולחיים מורשת שבוטים.